אז מה קורה רביולים? מה קשור רביולים? אגב, ככה אני עכשיו אקרא לכם. רביולי. אם אתם אתם דומים לרביולים. אל תשאלו מי זאת. זאת... אתם יודעים טוב, נכון? אם אתם זוכרים, זאת אודל דאוס. דאוס כי אני פיצוץ. לא, היא לא פיצוץ בכלל. מה מדברת? על מה שאני מדברת, ברו. ברור חושבת שהיא מצחיקה. אומייגאד, עכשיו הולך להיות כיף. תראו איזה מספק. אבל ממש טיפה, כי אני לא רוצה שיגמר. כי זה אחרון, זה חפיסה אחרונה. תערבבי לו. כי אין לי לאמיליה מה לעשות, אז אנחנו מכינות פסטה רוזט. כן. תראו, זה יהיה כיף שלנו. טוב, הסרטונות שנייה נגמר. אני אעשה לכם פרק 2 עוד מעט כשהפסטה קונה קצת את הפסטה. כשנשים את הפסטה.